חלמתם לגור בשכונה חדשה, ירוקה ומודרנית, המוקפת בפארק ענק? מעכשיו זה לא חלום. ברוכים הבאים להשקעה החמה ביותר בחולון, סנטרל פארק חולון. פרויקט שאפתני, מודרני ויוצא דופן, הוכן והוגש ביוזמת עיריית חולון, שממש בימים אלו גם אישרה תוכנית לבניית אלפי יחידות דיור, מסחר ותעסוקה בדרום מערב חולון. בואו להתחדש ברכישת קרקע הנמכרת עם טאבו פרטי, בחלקה בת כ-12 דונם בשלמות, ומהווה פרויקט עצמאי ובלתי תלוי באחרים מלבד רוכשי הקרקע. במתחם מתוכנן לקום פארק רחב ידיים של כ-1,000 דונם לרווחת התושבים ואורחיהם. תהליך הרכישה מתבצע ומלווה באמצעות הסכם שיתוף, המנוהל על ידי משרד עורכי דין מוביל בתחום הנדל"ן, על מנת להעניק ביטחון מרבי ומינימום דאגות. רכישה של הקרקע בתוכנית תקנה זכויות עתידיות במתחם, מרביתו למגורים, וכן שטחי מסחר ותעסוקה כבכל שכונה חדשה. זוהי ההזדמנות האחרונה שלכם לקנות קרקע אטרקטיבית להשקעה.